גם האיחולים שלי אליכם יהיו בהקלטה. חברים, ערב טוב, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכול בסדר. אני קצת פחות הפעם, נפלתי על הצד החיובי של, של הנגיף, ואני מקווה שאני אחזיק עד הסוף. אנחנו היום התכנסנו כאן לכבוד שיעור חזרה למתמטיקה בדידה אחד. כמו שאמרתי לכם בשיעור האחרון הרגולרי, כן, בזמן הסמסטר, מה שאני עושה בשיעור החזרה זה לא משהו מכוון מראש, אלא נותן לכם לשאול את השאלות שיש לכם. בדרך כלל שאלה של אחד זה שאלה של הרבה, אז לא מפסידים בזה, ככה מצליחים אתם לפתור כמה שאלות שמצליחות לזקק יפה את הקשיים שאיתם אתם מתמודדים כרגע בזמן הלמידה למבחן. כמובן שיש לכם עוד כמה ימים, יש עוד כנסת שהוא חזרה גם עם מתרגל או מתרגלת, כל אחד והקבוצה שהוא רשום אליה, וכמובן זמין במייל, משתדל גם במייל וגם בקבוצה להיות זמין לשאלות, כן, לא היום צריכים לדעת את כל החומר, המבחן הוא רק ביום ראשון, יום ראשון, נכון? כן. אז הלמידה תמשיך מהיום, אבל כבר קשיים, שאלות כאלה מעניינות, לא יודע, דברים כאלה שניסיתם ולא הצלחתם, שאלו לכם עכשיו, זה פחות או יותר מה שאני מתכנן שנעשה היום. אז מי רוצה להתכבד ולעשות את הספתח? שאלה ראשונה שקשה לנו, אז אני עדיין אאפשר לכם לשתף מסך, זה נראה לי הכי נוח. כן. אני יכול אז? כן. שנייה. אוקיי, שאלה חמש, זה ממועד א' אביב 2020. באופן כללי, הייתי רוצה שנבין קצת יותר טוב איך אנחנו עובדים ממודולו כשיש איזושהי טענה וצריך להוכיח דברים או יחסי שקילות או כל מיני כאלה, כי זה מרגיש לי שזה קצת שונה מאשר אם זה היה פה איזשהו סימן של כפל או של קטן שווה או כל דבר אחר. אז כאילו לפי זה, ובאופן כללי, תוך כדי כבר לעשות את החזרה על הקבוצות של השקילות, על המחלקות שקילות. אין בעיה. אז תראו, כמו שאמרנו, אתה יכול להחזיר את המסך אם עוד לא החזרת, נראה לי, כי אני לא יודע אם אני, כשאני משתף, אני לוקח לך אותו, או שאתה גם צריך להחזיר לי אותו. בכל מקרה, אני החזרתי פשוט. אז אני עכשיו משתף מסך, אני מקווה שכולם רואים, אחדתי כותרת, כל הכבוד לי. אז לפני התרגיל עצמו, כן? בואו שנזכיר את המושג של המודולו, והמודולו צריך לזכור את ההגדרה שלו. וכמו שאמרנו בהרצאה 9, דרך אגב, הרצאה מאוד חזקה, מה זה בעצם מודולו? מתי שני מספרים שקולים מודולו אחד לשני, אם ההפרש ביניהם מתחלק בסו-קולד מודולו הזה. בסדר? אז חשוב לזכור, לא יודע אם זה חשוב, כן, אבל ההגדרה של מודולו אומרת דבר הבא. אם יש לכם איזשהו A שקול לאיזשהו B, מודולו 10, או מודולו N בכללי, כי אחד זה ניגע בדוגמה הספציפית ה-E, זה אומר שההפרש מתחלק ב-N. זה ממש ההגדרה. לכן, למשל, אם יש לנו, אני לא יודע, 6x ועוד 4y, לא זוכר בדיוק מה רשום שם, לא כזה קריטי, 6x ועוד 4y שקול ל-0 ומודולו 10, פירושו ש-10 מחלק את ההפרש 6x פחות 4y. פחות, 6x ועוד 4y, סליחה, פחות 0. זה כמובן שפחות 0 זה מה שלא צריך לרשום, אז אפשר לרשום ש-10 מחלק את 6x ועוד 4y. ככה אני קורא שקילות מודולו. כש-א שקול לב' במודולו ג', זה אומר שג' מחלק את ההפרש בין א' לבין ב'. עכשיו, תקן אותי אם אני טועה, היחס שם היה משהו כזה, כלומר x מתייחס ל-y, אם ורק אם, מה שבתחלת מתקיים, כן? לא, שיתף את המסך, אני לא זוכר את מה חשוב שם. זה כאילו x מתייחס ל-y, אם ורק אם 4x בעוד 6y שווה ל-0 מודולו 10. אז 4x 6y, בסדר, לא כזה קריטי. עכשיו תרגיל, התרגיל האמריקאי, אבל בואו כאילו נעשה אותו, לא אמריקאי. על קבוצת
המספרים השלמים זה, אפשר גם על n, לא כזה קריטי. נגדיר יחס r באופן הבא, בואו נשאיר את זה יפה. כל x ו-y ו-z, x ry, לא z ry, x ry, אם ורק אם 6x ועוד 4y שקול ל... 4x ועוד 6y שקול ל-0 ומודול הוא 10. בואו נוכיח שזהו יחס שקילות. אני מניח שזה התרגיל, אם זה לא יחס שקילות אני מתעצל, בסדר? אז אולי ננסח את זה ככה, האם זה יחס שקילות? והם ייצאו את מחלקות השקילות. ואז גם נזכיר מה זה בדיוק מחלקות שקילות ואיך מוצאים אותן. אם הוא אכן כזה. זה דברים שכמו שאמרנו, שוב ברצאה 9, הרצאה חזקה, שאנחנו צריכים לדעת, כן? לא הבטחתי לכם מה יהיה בשאלה השנייה הפתוחה, שוב. לא בטח שתהיה שנייה, אבל תהיה שאלה כזאת, כמו שמבחני העבר, על יחסים. האם זה יש שקילות או סדר? זה אמרתי כבר. צריכים להיות מוכנים לשתי האופציות. יחס שקילות, אבל זו אחת מהן. צריך כמובן לשלוט בשתיהן, בפרט באופציה הזו של יחס שקילות. צריכים להראות בעצם שלוש תכונות. פלקסיביות, סימטריות וטרנסיטיביות. כמו שדיברנו, הדברים האלה במובן מסוים כבר די קצת חוזרים על עצמם, אם מנסים. אז אנחנו נרשום את זה. נבדוק האם התכונות הדרושות מתקיימות. לפני כן רק נזכיר שאפשר לרשום את הגדרת היחס גם באופן הבא. בואו נרשום מודולו, בואו נרשום את מה שהערנו פה, תכלס 10 מחלק את ההפרש, או במקרה הזה את הסכום 4x ועוד 6y. אפשר לשים סוגריים רוצים, אבל בוא נגיד ש... בלי סוגריים אין דרך אחרת לקרוא את זה מאשר 10 מחלקת 4x ועוד 6y. ואנחנו יודעים שגם את ההגדרה של מחלקת אפשר לרשום מפורשות. מה זה 10 מחלקת? זאת אומרת שקיים איזשהו מספר שלם, ככה ש-4x ועוד 6y זה כפולה של 10, זה 10 כפול איזה k, אני ערף, לא חסרות אותיות באלף בית הלדיני, שנוכל לבחור מתוכן. אבל זה, כמו שגם ראינו, לאורך ההרצאות, אם היחס מחלקת, לא תמיד קריטי. לפעמים אפשר להחליק את היחס מחלקת בלי לרדת להגדרה המפורשת שלו, של אתה א' כפול ב' שווה ג' או משהו כזה. אז התכונות שלנו הן רפלקסיביות, סימטריות וטרנזיטיביות. כמו שאמרנו, אי שם בהרצאה 8, כל אחת מהן מתחילה באותם שני משפטים מאוד תבניתיים. כמובן שכל מקרה לגופו, ואחרי שני המשפטים האלה, הלאה בבעלה, הכל תרגיל והסיפור שלו, אבל שני המשפטים של ההתחלה זה אותם שני משפטים. אני לוקח ברפלקסיביות איזשהו איבר בקבוצה, נגיד A ו-Z, אני צריך להראות שהוא נמצא בעצמו, נמצא עם עצמו בזוג ביחס, או לחלופין בסימוני התרגיל הזה, שהוא מתייחס לעצמו, ARA, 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 כמו שאומרים ביפנית, ו... אנחנו לא ממשיכים ישר לפתור, אלא קודם כל עוד משפט כזה של מפרש, לפי הגדרת היחס, נכון? צריך להראות ש-10 מחלק את 4a ועוד 6a, נכון? כאילו גם x גם y עכשיו זה a, אז 4a ועוד 6a. רפלקסיביות זה אחרי, בדרך כלל התכונה הקלה. הסברנו אז שוב בהרצאה 8 או בהרצאה 9 כשדיברנו על יחסי שקילות, למה אנחנו תמיד מתחילים מרפלקסיביות למרות שאין שום הכרח להתחיל מטרנזיטיביות אם רוצים, זה תמיד קל יותר, אז עדיף שאת הנקודות הקלות תהיה לנו ואז נתפנה, נתעסק בנקודות הקשות. אז אכן 4a ועוד 6a זה הוקמה מסובך 10a, ולכן באמת 10 מחלק את 4a ועוד 6a. וואלה, 4a ועוד 6a זה אשכרה כפולה של 10.
ממש לפי הגדרה של מחלקת, 10 מחלקת 4A ועוד 6A, ושוב, אם ממש רוצים להתארכן, אז לא מזיק, אם יש ספק, אין ספק, תרשמו, לפי ההגדרת מחלקת. רפלקסיביות יש לנו. צריך להתקדם לסימטריות ולטרנזיטיביות. לפני כן יש שאלות על הדברים שנאמרו בדקות האחרונות? יש לי שאלה רק לגבי איך שכתבת שם את המודולו. אז כתבת למעלה A שקול ל-B ואז מודולו N. זה שקול? זה לא אמור להיות שווה? לא, אנחנו חייבים לרשום שקול פה, כי בכל זאת, לא יודע, 10 ו-20, שניהם כאילו שקולים מודולו 10, אבל הם לא ממש שווים. אנחנו אוהבים אז לרשום ששקול של שלושה קווים, אבל אם רושמים שווה ששני קווים, לא קרה יותר מדי. סבבה. למה אין מחלקת A מינוס B ולא את B מינוס A? זה אותו דבר, זה היינו הך, נכון? הרי אם אני מחלק מספר, אני מחלק את המינוס שלו. עוד שאלות? אוקיי, סימטריות, שוב, שני משפטים, אותו דבר. כמובן, אם זה קבוצה לא Z אלא N, אז נשום N ולא Z, אבל מבנה אותו מבנה של שני המשפטים הראשונים, יהיו איזה שהם שני איברים. ו-Z, כך שיש להם זוג, ARB בסימון הנוכחי, צריך להראות שגם הזוג ההפוך נמצא, צריך להראות שגם BRA. שוב, אני לא מתחיל להוכיח לפני שאני אומר את מילות הקסם. לפי הגדרת היחס R, נתון ש... מה זה ARB? 10 מחלקת 4A ועוד 6B. אלעד? כן. יש לי שאלה לגבי ההתחלה, לא הבנתי איך הפכת את זה שזה 6X מוד 4Y שווה 0 מוד 10, כאילו איך אתה הופך את זה לחלק השני של המשפט? איך אתה עושה את השיפט הזה? לא הבנתי איך זה נהיה מחלקת 6X ועוד 4Y מינוס 0. אני אומר, זה ממש ההגדרה של מודולו. כשאני רואה בעיניי מודולו, זה מה שאני קורא במוח. N מחלק את A פחות B, כמו שהיו רובי פחות A, לא כזה כמו. אז זה בעצם מה שיש לי פה. זה כאילו דוגמה אחת ספציפית, ה-A פה זה 6X ועוד 4Y, וה-B פה זה 0, וה-N, זה שעל המודולו זה 10. אז 6X ועוד 4Y שקול ל-0, מודולו 10, פירושו 10 מחלק את 6X ועוד 4Y, פחות 0. סבבה. וזה חשוב, כן, אם המודולו בפני עצמו, אפשר לעשות הרבה דברים, אבל אנחנו לא עושים אותם בקורס הזה, כן? לצערי גם לא עושים אותם בקורסים אחרים, שוב, בליניארית, דברת עליו מזווית מעט שונה, אפשר לעשות דברים מעניינים מאוד, עם מה שנקרא חשבון מודולרי, אולי בגלגול אחר, מה שנקרא. אז אם אני חוזר שנייה לסימטריות, אז לפי הגדרת היחס R, אני יודע ש-10 מחלקת 4A ועוד 6B, ואני רוצה להראות ש-10 מחלק גם, כאילו הפוך, את 4B ועוד 6A. עכשיו, אחרי שני המשפטים האלה, אז שוב, כל תרגיל לגופו, אתם יודעים שזה קורה, ורוצים להסביר למה זה קורה. אם בא לכם, אפשר לרדת לרמת ההגדרה של מחלקת, לא יודע אם שוב, זה הכרחי או קריטי, אבל להזיק זה בטח לא יכול להזיק. נגיד זה כי זה משהו טוב להתחיל בו, כן? לעשות משהו בהגדרה, להתקדם עוד צעד קדימה. אנחנו בעצם יודעים ש-4A ועוד 6B זה כפולה של 10, ורוצים להוכיח ש-4B ועוד 6A זה כפולה של 10. לא נראה לי שזה מורכב במיוחד, אבל אני מאמין ש... נוכל לעשות זאת. אז אם כן, בעצם מילים, כמו שאתם יודעים, אני אוהב להבדיל במצאותן בין יאללה מה צריך להוכיח לבין יאללה בוא נוכיח. מה אני יכול לעשות עם מה שנתון לי ומה שאני רוצה להוכיח? אני יכול לשאול את עצמי מה אני צריך להוסיף לביטוי הזה כדי לקבל את הביטוי הזה. התשובה תהיה להוסיף שני A ולהוריד שני B. וואלה, שני A פחות שני B, זה לא מספר שאני יודע, מספר שאני יודע על משהו. מתחלק בשתיים, זה כן. אבל אני רואה
ש-4 ו-6 הם משלימים אחד את השני ל-10 אם מחברים אותם. אם אני אקח את המספר שלי, 4a ועוד 6b, ואת המספר שלי, 4b ועוד 6a, ואני אחבר אותם, אני אקבל 10a ועוד 10b. נכון, 4a, מה אני עושה? זה לא בסביבת נוסחה, רגע, בהתחלה. 4a ועוד 6b, ועוד 4b ועוד 6a, זה בסך הכל 10 כפול a ועוד b. במילים אחרות, אם אני אסתכל על המספר שמעניין אותי להוכיח עליו, 4b ועוד 6a, בנפרד ככה, סוליקו באגף שמאל, לא, ככה, באגף שמאל, מה יש לי באגף ימין? 10 כפול a ועוד b, פחות, פתח סוגריים, 4a ועוד 6b. עכשיו, לפי הנתון, שוב, לא יודע אם חייבים ממש לרשום את זה לפי הגדרת מחלקת, אבל אם רוצים זה בהחלט לא מזיק. לפי הנתון, 10 מחלקת 4a ועוד 6b. כלומר, קיים איזשהו k שלם. אלא הבנתי את במילים אחרות, איך עברת מלפני כן למה שכתוב אחרי במילים אחרות? העברתי את שני אלה אגב. רגע, אני אסיים שניהם פה. העברתי את שני אלה אגב. יש דבר אחד, אמרתי לכם כבר, לא חשוב שברא לנו פה בלמידה המקוונת. דבר אחד זה לכתוב בליקס, ודבר שני זה לסמן ולהעתיק בדיוק ולהדביק, זה צריך מוטוריקה עדינה שיש לי פחות. עד שאני, מתי שאני מצליח סוף סוף. אז שוב, מה שעשיתי זה את שני אלה שבתחלת, העברתי לאגף ימין. אז לפי הגדרה של מחלקת, 10 מחלק את המחרבת הזה, זה אומר שקיים איזשהו K ו-Z, כך ש-4A ועוד 6B זה 10K, ולכן בעצם אפשר לרשום את הדבר הבא. במקום 4A ועוד 6B, לרשום 10K. וכמובן שאתה הוציא 10 גורם משותף, ומה קיבלנו? שבאמת, 4b ועוד 6a הוא כפולה של 10. 10 כפול, a ועוד b פחות k, מה אכפת לי? זה 10 כפול מספר שלם, וגם פה שוב, אפשר לתרחן, כמו שעשינו כשהיינו צריכים לתרחן, ולהגיד, תראה, k זה שלם, a זה שלם, b זה שלם, אז גם a ועוד b פחות k זה שלם. לא יודע אם זה המקום מהפלייס לעשות את זה עכשיו, אולי נראה את זה בסוגריים. כיוון ש-A, B ו-K כולם ב-Z, גם A ועוד B פחות K זה ב-Z, זה באמת כפולה של Z כפול, זה מחלקת והכל טוב, זה יופי. ויש גם סימטריות. ושוב, מה היה הרציונל מאחורי מה שעשיתי? זה היה להגיד, וואלה, מה אני יודע לעשות במספרים האלה, שייתן לי משהו ש... מתחלק ב-10, ההפרש ביניהם, כלומר מה אני צריך אולי להוסיף מאחד כדי להגיע לשני, אמרנו 2a פחות 2b, אני לא מתחלק ב-10, אני מה, פחות לא יודע שמתחלק ב-10, אני מה לעשות איתו. אבל אם אני מחבר אותם, אז אני מקבל משהו שמתחלק ב-10 ויכול לעבוד. אז חיברתי. זו הסימטריות, צריך גם טרנזיטיביות, לפני הטרנזיטיביות. יש שאלות על הסימטריות? בואו נעבור לטרנסיטיביות, זאת תמיד המעצבנת כי היא הכי ארוכה, שוב, מה לעשות, לוקחים בשלושה איברים בשני זוגות, אין מה לעשות, יהיו, מילה תמיד שהיא נחמדה, A, B ו-C ו-Z, כך ש-A, R, B וגם B, R, C, צריך להוכיח A, R, C, שוב, לא מתחילים שום דבר, זה שאומרים לראות הקסם, לפי הגדרת היחס R, נתון ש-10 מחלקת 4A פלוס 6B, ובנוסף לכך, לא, מה זה ה-Q הזה? הוא בא לשם. ובנוסף לכך, 10 מחלקת 4B פלוס 6C, צריך להוכיח
ש-10 מחלק את 4a ועוד 6c. גם פשוט, אפשר אולי בשלב, גם בשלב הזאת כאילו לא להתחיל ממש להוכיח, אלא להגיד רגע רגע בואו, קודם כל אולי אני אפרשן עם עוד שלב שבו אני משתמש בהגדרת מחלקת, אבל לא נראה לי שזה קריטי, אם זה עוזר להוכחה כמו שעשינו בסימטריות, אז אני אכנס, אבל אם לא, נראה לי פחות דחוף. אז פה מה אני בעצם יכול להגיד, אנחנו רוצים מ-4b ועוד c ו-4a ועוד 6b להסיק על 4a ועוד 6c. האינטואיציה שוב הכי פשוטה זה כנראה לחבר ביניהם, לא יודע אם זה יעזור מיידית, אבל לפחות כשאני מחבר את שני המחוברים את שני היצורים האלו, יהיה לי 4a ויהיה לי 6c, ונראה לאן אני אוכל להגיע. אז אם כן, לפי הנתון ולפי ההגדרה של מחלקת במרכאות מחלקת קיימים, בוא נגיד שם K ו-M ספרים שלמים, כך ש-4A ועוד 6B זה 10K, 4B ועוד 6C זה 10M. לכן, מה יקרה? מה זה? מה, מה? לא משנה, עכשיו זה עובד. אוקיי, לא יודע מה ומי. אז 4A ועוד 6B, ועוד 4B ועוד 6C, שווה ל-10K ועוד 10M. כלומר, אני יכול לרשום ש-4a ועוד, בסך הכל כמה יש פה? 10b, למה לא? 10b ועוד 6c שווה 10 כפול k ועוד m, ולכן אנחנו יכולים לרשום ש-4a ועוד 6b, אם אני מעביר את ה-10, את ה-4b, 4a ועוד 6c, אם אני מעביר את ה-10b האלו אגב, יש לי 10 כפול k ועוד m פחות 10b, וכמובן אפשר להוציא פה 10 גורם משותף עם k ועוד m פחות b, ובאמת כמו שרצינו 10 מחלק גם את הסכום הזה, 10 מחלק גם את הסכום הזה 4a ועוד 6c, ושוב אפשר להוסיף פה, מכיוון שכולם שלמים, אז גם זה שלם, נראה לי פרחני, כמו שכבר אמרתי אז, מילה לסיכום לא מזיק כנדרש, וגם משפט לסיכום, סך הכל, התכונות הדרושות מתקיימות, ולכן R אכן יחס פעילות. שאלות על מה שעשינו פה בטרנזיטיביות? למה אם A ועוד B מינוס K שלם, אז אנחנו יודעים שגם, כאילו, הוכחנו את מה שצריך. זה מה שהבנתי. כי מה, אני צריך לענות על ההגדרה של מחלקת. כמו שראינו עוד בהרצאה 4, מה ההגדרה של מחלקת? מתי א' מחלקת ב'? אם ב' הוא כפולה שלמה של א'. כן, זה לא עוזר לי להגיד, אני אגיד סתם, דוגמאות שנתנו. 3 זה 2 כפול 1.5. אז אני לא אגיד ש2 מחלקת 3. כי 2 ו-3 הוא לא כפולה שלמה של 2, הוא 2 כפול 1.5. אני צריך שהכפולה תהיה שלמה, שהמספר שבו אני מכפיל את 10 יהיה שלם, כדי להגיד שמה שקורה אצלי מתחלק ב-10. לכן אם ראיתי שהמספר שלי הוא למשל במקרה הזה 10 כפול a ועוד b פחות k, כדי לענות ממש לפי הספר על ההגדרה של מחלקת, אני צריך לומר למה שהמספר הזה שלם. זה מה שעשיתי בסוגריים. כמו שאמרתי, שעשו את זה גם פה, כן?
להעיר ש-K ועוד M פחות B זה מספר שלם. מהעובדה הפשוטה והדי גם ברורה ש-K ו-M ו-B הם כולם שלמים. סגור, תודה. זה לשאלות נוספות, חברים. וואלה, יש לי אינדוקציה מפחידה. עדיין בשאלה הזאת, לאט לאט. אה, בזו? פאק. סליחה. כן, רצינו לבדוק גם החלקות שקילות. אני אומר, זה חשוב, זה יופי, לא יודע בספציפית זה, אבל מאוד שצריך לדעת. אני אומר, שאלות נוספות על הטרנזיטיביות פה, מה שעשינו. אוקיי, אז כעת בואו נמצא את מחלקות השקילות. לא יודעים את כולן, נראה, אולי יש פה הרבה להגיד. חלק ב-10, מרגיש שיש 10, אבל בואו נראה כמה בדיוק יש. אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, זה באמת דיברנו בעריכות. בהרצאה 9, הרצאה חזקה, על המשפט שמאפשר לנו להבין מתי מצאנו את כולם. אני בעצם מתחיל באיזשהו מספר, הוא עושה את המחלקה שלו. וואלה, מצאתי שם את כולם, אני את שלי עשיתי. כנראה שאחרי מחלקה אחת אני לא אמצא את כל המספרים בקבוצה, אז אני אתקדם הלאה, למספר אחר, עד שאני בשורה התחתונה מוצא את כל המחלקות השונות, עד שאני באמת יודע שכיסיתי את כל הקבוצה. מה זה הגדרה של מחלקת שקילות? בואו נזכיר עכשיו, זה כל האיברים שמתייחסים למספר הספציפי שלי. אז נתחיל, לא יודע, נראה לי 0 הכי קל, כי זה המספר השלם הכי פשוט. עכשיו נתחיל ממיליון, כן, אבל חרם. אז מחלקת השקילות של 0, לפי ההגדרה, זו כל האיברים ב-Z שמתייחסים ל-0. כמו שהערנו בזמנו, לא משנה, רושמים 0RB או BR0, כמובן 0.B שייך ל-R או B.0 שייך ל-R, כיחס הוא סימטרי. אפשר לעשות את שני הדברים. לפי ההגדרה של היחס, מתי 0 מתייחס ל-B? אם 10 מחלק 6x ועוד 4y או להפך, מה יעשה? 4x ועוד 6y. אם 10 מחלק את 4 כפול 0 ועוד 6y. כמובן ש4 כפול 0 זה 0, ואין צורך לרשום את זה, אז אפשר לרשום שמדובר בקבוצה, למה y? b קראתי לפעם. בקבוצה את כל המספרים ככה ש10 מחלק את 6b. עכשיו, מה עם המספרים האלה? כן, אלו מספרים, 10 מחלק את 6b. אפשר לרשום קיים וזה, אבל בואו נדבר תכלס. למה r? אמרתי מחלק את 10 מחלק את 6b. פירושו, אני רושם בקצרה, 6b שווה 10 כפול k, נכון? כלומר ש3b שווה 5 כפול k. עכשיו, 5 הוא לא מתחלק ב3, נכון? שני מספרים ראשוניים, הם לא קשורים אחד לשני. אם אני יודע ש3 כפול b מתחלק ב5, אני יכול להסיק פשוט ש-b הוא זה שמתחלק ב5, נכון? וכאן נוכל להסיק ש-b עצמו, בלי עד כפול 3, מתחלק ב-5, ונוכל לרשום בשורה התחתונה איזה איברים נמצאים במחלקה של 0, כל המספרים שמתחלקים ב-5. זה כמובן אפשר לעשות את זה כאילו מפורשות, 0 פלוס מינוס 5 פלוס מינוס 10 וכל החברים. וכן הלאה. כמובן שעוד לא כיסיתי את כל המספרים בקבוצה, איפה 1, איפה 6, צריך להמשיך לחפש מחלקות, אבל מחלקה של 0 מצא. שאלות, אנחנו מצאנו את המחלקה של 0?
זו נגיד נעבור לאחד, אפשר גם למינוס אחד, לא כזה. הבנת לרשום שם חמש מחלקת בי? כן, כן. נכון. אחד זה די יהיה דומה, נכון? אם אני שנייה מעתיק את כל מה שיש לי פה. אני שם פה אחד. ארבע כפול אחד, זה משהו בתור ארבע. כן, כל המספרים ש... 10 יחלק את 4 ועוד 6b. אלעד, שאלה רגע? כאילו, זה 1r, לא? רגע, רגע. מה השאלה? כן. מהפירושו 6b שווה 10k, כלומר, בלה בלה, איך אמרת מכאן נוכל להשיג ש-b עצמו מתחלק ב-5, לא לפי מה? שוב, 3 כפול b מתחלק ב-5, נכון? אבל 3 לא מתחלק ב-5. אז מי הוא זה שכן מתחלק בחמש? זה בעצם. זה מחלקת שקילות של אחד, לא של אפס. כן. אז מי ניצא במחלקה הזאת? איזה מספרים? עשר מחלקת ארבע ועוד שש כפול בי. אז אחד כמובן נמצא בעצמו במחלקה, זה ברור, אבל מי תכלס עוד נמצא פה? מה זה אומר שארבע ועוד שש בי שווה ל... מתחלק ב-10. אז שוב, אפשר לרשום ש-10 מחלק את 4, 6 ועוד b, בבא, רגע, ככה, יפה. פירושו ש... שוב, 4 ועוד 6b שווה איזשהו 10k. לא. זה כמובן שאפשר לצמצם ב-2. 2 ועוד 3b. ו-5K. באופן די דומה למה שקרה פה, אולי זה יותר מורכב, כי זה לא ממש מתחלק, אלא רק מתחלק ונותן לי איזושהי ערית מסוימת. אני יכול להגיד, אפשר לדבר גם במודולו אם רוצים, אבל הכל נוסף באותו מקום. שאם מחלקים את 3B ב-5, מקבלים שערית 2. איך הגעת לזה? מה זה? איך הגעת לזה? כי אם אני מוסיף 2, אז מתחלק ב-5, נכון? שוב, אני לא יודע, חייבים לי לרשום את זה, אפשר למחוק? כל אחד שחשוב על זה בדרך הכי הגיונית לו. אלעד, אני יכול פשוט להסיק שכתוב 10 מחלקת 4 ועוד 6b? אני יכול פשוט להבין לבד שזה 1, 6, 11 ולרשום פשוט את זה? או שאני צריך לרשום את כל השורה שאחרי? לא, צריך נראה לי לפרט יותר. לא יותר מדי, אבל צריך לפרט יותר. כמו שאנחנו מפרטים, כן? להסביר למה עשינו מה שעשינו. אבל אחרי שהבנו מה אומר התנאי, אפילו פישטנו אותו יותר עם חלוקה ב-2, נראה לי שכבר שוב, בשורה התחתונה לגיטימי, לרשום תכלס טוב מהמספרים שעושים את זה. כמובן חוץ מאחד עצמו, כי כל מספר נמצא במחלקה שלו, אז אנחנו רואים שכן, 6 נמצא פה, וגם 11 יהיה פה, וגם 16, וכמובן גם המינוסים, כן, מינוס 4 יהיה פה, ומינוס 10 יהיה פה, וכן מעלה. כל המספרים, שוב, שאם אנחנו בעצם מחלקים אותם ב-5, עם איזה שארית אנחנו... אפשר לרשום מה קורה כשמחלקים, לרשום את זה כמודולו, כל אחד שרשום איך שנוח לו, אפשר לרשום בעברית, זה לא מינוס, אני חושב שזה יפסיק נקודה במקום הקף, אני רואה שזה לא מינוס, 2 ועוד 3b, הוא כפולה של 5, לכן, כמו שאמרנו, המספרים במחלקה הזאת, הם כל המספרים מהצורה 5 כפול משהו ועוד 1, אפשר שם אז 5k ועוד 1 אם רוצים, לא יודע אם זה קריטי, ולציין ש-k שייך ל-z,
אפשר גם לשאול מפורשות, אחד, שש, 11, וכל החברים האלה מצד אחד, ומינוס 4, מינוס 10, כל אלו מצד שני. ושוב, אפשר אם רוצים לפרש יותר, זה לא סוף הסיפור, למשל לרשום, כאילו, אולי נסביר את זה שנייה יותר מפורשות, בסדר? לא נפצל, ואז שתי השאר המחלקות כבר אולי נוותר, כי זה באמת חוזר על עצמו. אז לשים לב... זה מינוס 9, לא? מה זה? אני אומר, זה מינוס 9. כן, כן, מינוס 9. נכון. נשים לב שברגע שהיה לנו משהו כזה, 3 כפול משהו שווה 5 כפול משהו, יכולנו ישר להסיק שזה מתחלק ב-5. כי 3 הוא זה שלא מתחלק ב-5. הפלוס 2 פה כאילו מעט תוקע אותנו. אז אני רוצה שנשים לב שאת 2 ועוד 3b, עוד 3b, שווה 5k, אפשר גם לרשום ככה. במקום 2 לרשום 5 פחות 3, בכוונה, כדי שלי 5 ו-3, שאני אוכל לעבוד איתם, שווה 3b כפול 5 כפול k, ואז אני מוציא 3 גורם משותף פה, וזה b פחות 1, שווה 5 כפול, אם אני מעביר אגפים, אתה מוציא גורם משותף, k פחות 1, ואז זה אותו טיעון כמו שיש לי פה. מכאן אני יכול להסיק ש-b פחות 1 הוא זה שמתחלק ב-5. קונטרול L ולא קונטרול M, שבש לי את העבודה. יכול להסיק ש-b פחות 1 מתחלק ב-5, כלומר b זה 5k ועוד 1. ובאופן דומה את שאר המחלקות כנראה נמצא באותו אופן. שתיים זה כל מי שהשארית שלו ב-5 תיתן 2, ועל זו הדרך. אני לא רוצה להבטיח אבל העבודה היא דומה. מה שאני רק רוצה לומר זה שהשאלה ששיתפו מסך לפני כשהציגו אותה הייתה שאלה אמריקאית. ושם בתשובות היה צריך לבדוק האם מחלקה א' שווה למחלקה ב' וכיוצא בזה, לא דווקא ליצור מפורשות את כל המחלקות. וכאן יש נקודה שאולי חשוב לנו להזכיר. רק נעיר, אם אנחנו רוצים לבדוק האם שתי מחלקות הן שוות, על סמך המשפט שראינו בהרצאה החזקה מאוד, הרצאה 9, אנחנו לא צריכים למצוא את המחלקות. מספיק לבדוק האם A, B מתייחסים אחד לשני. אם A, R, B, אז המחלקות הן שוות, ואם לא, אז ראינו בהרצאה שלא סתם שהן לא שוות, אלא שהן ממש זרות כאילו. אם לא, אז החיתוך ממש הוא ריק. לכן אם השאלה שואלת על האם מחלקות כאלו או אחרות שוות, שוב, כמו שגם ראינו בהרצאה 9, הרצאה חזקה מאוד, אז אנחנו נעדיף להשתמש כמה שיותר במשפט שלנו. ואפשר לבדוק האם מחלקות הן שוות או לא, תעשו בדיקה יחסית פשוטה של האם שני איברים מתייחסים זה לזה. כן, האם למשל המחלקה של 1 שווה למחלקה של 10. לא אמצא אותן עכשיו. אלא אני אבדוק האם 1 ו-10 מתייחסים אחד לשני. ביחס שלנו לא, כי 4 כפול 1 ועוד 6 כפול 10 זה 64, זה לא מתחלק ב-10. אז המחלקות של 1 ושל 10 הן שונות. אפשר כמובן לשאול שאלות כאלה על דברים נוספים. שאלות על מה שאמרתי פה בדקות האחרונות? אוקיי, עכשיו כמה שאלה הבאה, אפשר לעשות אינדוקציה מפחידה? רגע, שאלה אחת. מי שהציע, כן. אם היית רוצה למצוא את האינדקס של השקילות, מה היית עושה? האינדקס זה כמה מחלקות שקילות יש, נכון? כן. אז הייתי מוצא אותן ורואה כמה יש. כאילו היית מוצא את כולם? כן, לפי שזה מתנהג, כנראה שיש פה 5, נכון?
זה תלוי ב... מה קורה כשמחלקים בחמש, אבל הייתי מוצא אותה כמו שצריך, ואז אומר מה האינדקס. וכאילו יש איזשהו... אתה אמור לשאול את זה חמש פעמים? אם אתם שואלים ביחד, אני אומר, יש איזשהו תנאי יצירה כשאתה בודק את המחלקות שקילות, משהו כזה, נכון? נכון, כמו שראינו, שוב, באיזה הרצאה? 9 חזקה. מאוד מאוד. אם המחלקות שלי מכסות את כל הקבוצה, אני יודע שמצאתי את כולם. ואתה ארוך שלו לרשום את זה על כל החמש, את כל הדבר הזה, כי זה יוצא ממש ארוך, וזה לוקח מלא זמן. כל מקרה לגופו, לכן אמרתי, השאלה הזו בפועל, כמו ששתפו מסך מקודם, הייתה שאלה אמריקאית. שם אני לא חייב תשובות מפורטות לאף אחד, וגם היא לא בדיוק שאלה על תמצאת מה הן כל המחלקות. היא שאלה אם מחלקות שוות וכיוצא בזה. אלעד? כן. אפשר לצמצם מראש ולהגיד שהתנאי הוא שחמש מחלק את 2A ועוד 3B ולעבוד עם זה? אפשר לעשות את זה, אבל צריך טיפה להיזהר בדברים האלה. כי מחלקת הוא לפעמים קצת יכול להפתיע. לפעמים העובדה שמכפלה או משהו מתחלקת לא אומרת שכל אחד בנפרד היה מתחלק או משהו כזה. בגלל ששתיים הוא ראשוני אז אפשר לצמצם בו. כלומר זה שעשר מחלקת שתיים כפול שני A ועוד שלוש B, אשכרה אומר שחמש מחלקת שני A ועוד שלוש B. אבל אם זה לא מספרים ראשוניים אז צריך טיפה להיזהר. אבל בוא, במקרה הספציפי הזה, זה היה אפשרי. סבבה, אז עדיף שלא, תודה. לא, אם אנחנו יודעים, מבינים שזה נכון, זה לא היה. סבבה, תודה. יש עוד שאלות על השאלה שעשינו פה, חברים? אלעד, יש איזה דרך למצוא את האינדקס באופן כללי? לבצוא את כל המחלקות שקילות? אם אנחנו רואים שהמציאה של המחלקות חוזרת על עצמה, אם מנסחים זאת יפה, אפשר להסביר מה קורה. למשל, בדוגמה שלנו, אם מנסח יפה את המשפט, זה תלוי בשארית של חמש, אז יש חמש מחלקות, כנראה שנוכל להצביע על האינדקס מבלי למצוא מפורשות את כולן. השאלה היא כזו, האם אנחנו סומכים על עצמנו שנוכל לנסח את זה יפה? שאלות נוספות על מה שעשינו פה? אז אפשר לעשות אינדוקציה מפחידה, למי שביקש. או, תקשיב, אני פשוט לא טוב באינדוקציה, זה יכול להיות שאני עכשיו הולך להשפיל את עצמי, אתה מבין? בפרסיה. התחלת כבר לא טוב, נראה לי. כן, בסדר. אתה יודע. העיקר עובר. איך אני משתף מסך? פלה. בבקשה, עזרה. אז שוב, אני ביקשתי מכם, בבקשה, לראות אתך, לצפות בחלק השני של ההרצאה האחרונה, שדיברנו ברכות על המבחן. אני אמרתי שלא תהיה... מה זה? וואלה, צפיתי. לא צפית ברגע שבו אמרתי שלא תהיינה אינדוקציות כאלה של גיאומטריה שאני לא אוהב אותן. יכול להיות שפספסתי. בהחלט אפשר לעשות את זה, כן? אבל אני לא יודע אם כדאי. יש מספיק אינדוקציות, כמו שאמרתי. אינדוקציות של המתחלקת ושל האי שוויון ושל הסכום, ושאפשר להרבב ביניהם. יש מספיק כאלה מלוא התנה, שמשהו, לא יודע, אינדוקציה מלאה, למשחת נסיגה שהראינו. אפשר לעשות הרבה דברים עם מספרים ואותיות, לא צריך להתחרבש בחומר שלא משולטים בו. טוב, תודה אבל. אלא, אתה יכול לחזור שוב פעם על הפלוס מינוס מבנה המבחן? מה? מבנה של השאלות וכל הדברים האלה של המבחן. שוב, אני לא יודע אם כדאי, יש לנו פה זמן יחסית בצומצם. אני עדיף טוב בשאלה או שתיים, כל הסוף. אז בסוף, בסוף. עברנו עליו באמת מאוד מאוד בעריקות. בכל אחת מההרצאות האחרונות, היו לי שלוש הרצאות בסמסטר, כל אחד יכול לבחור את ההרצאה שהוא אוהב ולראות שם, באמת עברנו על כל הדברים.
במבנה המבחן בפירוט רב, ומה עושים לפני, מה עושים תוך כדי, מה עושים אחרי, ולכן אני אמרתי, שלחתי לכם גם במייל במודל, ושלחתי, אמרתי היום גם בקבוצה, תסתכלו שם, בסדר? חבל לא לדעת את הדברים וליפול בהם. אלעד, אפשר לעשות שאלה מקבוצות של הוכחות? כן. יש משהו שעשינו בהרצאה כאילו, וכאילו רשמנו את זה בתור הערה, ולא לא הוכחנו את זה, ולא לא הצלחתי להוכיח את זה, או להפריך את זה. זה A, הפרש סימטרי B, כאילו A, הפרש סימטרי B, סוגריים, B, הפרש סימטרי C, שווה לסוגריים A, הפרש סימטרי B, הפרש סימטרי C. רגע, אני אנסה לכתוב את זה, ואז תגידי אם כתבתי נכון. את בטוחה שזה משהו שהוא נכון, או זה ההוכחה? כן, זה הוכחה בגלל שיש את זה גם בנוסחאות עצמם, בנוסחאות. אוקיי, אז הוכיחו את השוויון הבא בין קבוצות. זאת אומרת, A מה? A, הפרש סימטרי, סוגריים. B, הפרש סימטרי, C. שווה לסוגריים A, הפרש סימטרי B. לסגור את הסוגריים, הפרש סימטרי C. פשוט יש פה כאילו להראות שזה קיבוצי כאילו. כן, נכון, כן. לא יודע אם זה כזה מורכב או לא מורכב, שאלה היא מה אנחנו רוצים לעשות פה, החלה דו-כיוונית, מן הסתם. השאלה היא אם בא לנו לעשות את זה בבת אחת ואם ורק אם, או שכמו שאנחנו יודעים, הפרש סימטרי זה אקסור, ואקסור זה פחות כיפי, כן? שכל אחד יחשוב על מה שבא לו, קודם כל אפשר לטעון מין משהו כזה. כן, כדי להוכיח שוויון בין קבוצות, אנחנו נשתמש בהכלה דו-כיוונית. צריך להוכיח שאיזשהו X נמצא בצד שמאל, אם ורק אם. X נמצא באגף ימין. ושוב, בהרצאה בדרך כלל יש לי את היכולת, כן, זו עבודה שלי, לעשות שני הכיוונים בוז, אבל לפעמים גם אני, ובדרך כלל אנחנו רוצים לעשות את זה בעצמנו, אנחנו יכולים לפרק את זה לשני הצדדים. חוץ מזה, הפרש סימטרי, הוא בעצמו די מוביל אותנו לאיזושהי חלוקה למקרים. מה זה הפרש סימטרי? אני אמצא או פה ולא פה, או להפך. מה שרציתי להגיד לפני כן, זה בעצם בוא שנייה ננסה להבין מה אנחנו בעצם אומרים פה, כן? אפשר לפשט, כן? לפי הגדרת הפרש סימטרי, אפשר לקבל שצריך להוכיח את הטענה הבאה, X שייך ל-A, כסור, יכול לעשות פה כסור, או פלוס, נכון? כן. X שייך ל-A, כסור, X שייך ל-B, הפרש סימטרי C, אם ורק אם, X שייך ל-A, הפרש סימטרי B, כסור, X שייך ל-C, ולמרות שלנו סדר קדימויות, אמרנו שאנחנו נעדיף להימנע, ובואו שנייה נשים סוגריים פה על הכל. רוצה להראות שהדבר הזה הוא פסוק אמת, ושוב, לפי ההגדרה של הפרש סימטרי, אפשר בעצם לקבל את הדבר הבא. צריכים להראות, אולי אני אוסיף את זה, מה אכפת לי, רק עושה קונטרול C, קונטרול V, מה? אקסור, כאילו לא הבנתי, לא יצא לי לפתור תרגילים ככה, או לראות את לילה עושה משהו בכיוון. זו ההגדרה של הפרש סימטרי. זה קשר של אקסור. אני אמצא פה או פה, אבל לא בשתיהן. הבנתי, אז למה לא שמת אותו לדוגמה בין ה-A ל-B?
עכשיו גם נשים אותו, אנחנו כל פעם עושים צעד אחד, כן? לעשות אותם צעד אחד במכה, זה מתכון בטוח לנפילה מהמעקה. סגור. אז עכשיו, לפי, עוד פעם, שוב, לפי הגדרה של הפרש סימטרי, אני יכול לדחוף פה עוד כסור. במקום זה אני אעשה כסור, אני אעשה סוגריים גם, שנראה כאילו איזה כסור בא לפני, איזה כסור בא אחרי. X שייך ל-B, O פלוס. לא, מה עשית? זה חור קטן. O פלוס, X שייך ל-C. אם ורק אם, עכשיו אני אשים סוגריים פה, נבדיל ביניהם, X שייך ל-A, O פלוס, X שייך ל-B. בעצם הטענה היא כזו. מה שצריך להוכיח, זה שקשר כסור, אמרנו פני הדור כפני הכסור, הוא קיבוצי. זה תחת מה שאני אמור להוכיח פה, שאם אני עושה P כסור, Q כסור R, זה שקול ללעשות P כסור Q, כל זה כסור R. תכלס את זה, זה כבר לא טענה על קבוצות. זאת טענה נטו על פסוקים, טענה גורפת. בטענה על פסוקים, אין לי בעיה שתעשו על טבלת, עם טבלת אמת. אם הצלחתם לקחת הטענה שלכם על קבוצות ולתרגם אותה במלואה לטענה על פסוקים, לא משהו ספציפי, X שייך ל-A וגם X שייך ל-B, אז עכשיו טענה, אני רוצה לעשות טענה כאילו גורפת לגמרי, לכאורה בלי קשר לתרגיל שבו התחלתי. להראות שקשר הכסור הוא קשר קיבוצי, אז אפשר לעשות זה מבחינתי עם טבלת אמת. אז רציתי קודם כל להעיר את זה, שתכלס הטענה פה היא טענה עמוקה יותר או בסיסית יותר, לא יודע בדיוק מה המילה המתאימה. הטענה פה היא לא בדיוק, היא ומחות, היא לא באמת טענה על קבוצות, יותר משהיא תכלס טענה על פסוקים. כמו ש... לא יודע, העובדה שנגיד חיתוך הוא קיבוצי, שזה נובע ישירות מהעובדה שקשרה וגם הוא קיבוצי. לא טענה, לא יודע, מבחן דוגמה היה A כפול B שווה B כפול A, משהו כזה, אם ורקים, זה כבר טענה על קבוצות, איך תרגיל את זה לפסוק, לא יודע. חלק לניקים, רושם בעברית. אבל תכלס, הטענה פה היא רק, לא יודע איך לקרוא לזה, מופע. צד אחד של מטבע הטענה, של מה שרשמתי פה, שהקשר כסור הוא קשר קיבוצי. אז זה דבר אחד. לא יודע, אם זה היה משום מה להוכיח את זה, למרות ששוב, כנראה שלהוכיח משהו מהדף מסכות לא יהיה, אבל נניח שזה פה, לעשות את זה ככה זה מצוין. אבל אפשר גם לוותר על הסיפור הזה. וכמו שאמרתי, הפרש סימטרי הוא די משהו שמתבקש לחלק אותו למקרים, מעבר לסיטואשון הנוכחית, כן, שבה בכל מקרה אני רוצה החלה דו-כיוונית, ואני מעדיף לא להיות בטח בזמן מבחן איזשהו גיבור, גיבור גדול עם שירים מסורגים, ולנסות להוכיח בבת אחת את שני הכיוונים. עדיף לחלק למקרים, השנייה אולי אני אעיר את זה, ואת זה אנחנו יודעים איך לעשות, אבל דרך אחרת, כמובן להוכיח כל כיוון בנפרד, למשל להוכיח את זה, לא יודע, x בצד שמאל, נראה שהוא בצד ימין. עכשיו כאילו צריך כאילו לחלק להרבה מקרים, כי זה מה שהפרש סימטרי עושה. יש לי פה נתון, אני צריך להגיע למסקנה, והנתון, מה לעשות, הפרש סימטרי, הוא מחלק למקרים. מה זה שאלו אותי question? קטמתי ארבעה. דברים איתי? אני לא מבין. לא שאני לא יכול, אני יכול, אבל זה מוגזם. לא יודע אם מדברים איתי, אז שנייה, נשתיק את כולכם. נשתיק אותם אליי. השתקתי, נכון, נשתיק אותך, אני אעשה את זה שוב. ו... מי שרוצה כמובן יכול לפתוח ולדבר. אז כיוון שמדובר בהפרש סימטרי,
אנחנו נחלק למקרים שזה טוב וכיף, אין בעיה. אז ראשית, X שייך ל-A הפרש סימטרי, B הפרש סימטרי C, חלק לשני מקרים. בכל אחד מהם נוכיח שזה קורה. מקרה ראשון, זה X שייך ל-A, וגם לא שייך לקבוצה השנייה, כי זה הגדרה של הפרש סימטרי. נעשה פה מקף, זה לא מינוס, זה מקף, אוקיי? ומקרה שני זה ש-X לא שייך ל-A וכן שייך לקבוצה השנייה. בכל אחד מהמקרים האלו צריך להסביר למה הוא כאן. וואלה, כל אחד מהמקרים האלו בעצמו התחלק לעוד שני מקרים. כי בכל אחד המקרים האלו עדיין יש לי הפרש סימטרי. זה מרגיש את כמו עבודת נמלים, אבל זה מספק. כאילו אנחנו תופרים מקרה מקרה, עד שאנחנו מסיימים את הכל, וכל מקרה הוא יחסית פשוט, לפי ההגדרה כמובן של הפרש סימטרי. מה שאני בא להגיד זה אופי עבודה נפוץ עם הפרש סימטרי. לעיתים אפשר להישאר על האם ורקים בדרך המלך, בלי להשתעג'ע בחלוקה כזו למקרים, עשינו גם, יצאנו דוגמה אחת לפחות מפרש סימטרי כדי ההרצאות, שעשינו אם ורקים והכל עבד בפיקס. אבל כשעובדים עם אם ורק אם, מה זה? אני אומר, כשעובדים עם אם ורק אם, יש, אני זוכר מההרצאות ומתרגולים שיש קצת כללים שונים, יש דברים שאסור לעשות לצורך העניין, אתה יכול לחזור על זה בקצרה? אני אגיד הפוך, כשעובדים עם אם ורק אם, חייתנו אסור לעשות כלום חוץ מהגדרות, שקילויות לוגיות, והמשפטים המאוד נדירים אצלנו בקורס, שהם משפטים שמתארים אם ורק אם. למשל, קבוצה היא קסה, אם ורק אם היא קסם בכמם. יש לנו מעט מאוד משפטים כאלה, יודע, אמרתי כאן משפטים, משפטי זהב, שווה לנצור, משפטים של אם ורק אם. אז תכלס, באוחי של אם, שאני רוצה לשמור על אם ורק אם, יש לנו שני סוגים של דברים שמותר לעשות. או הגדרות, לפי הגדרת הפרש סימטרי, לפי הגדרת חיתור, לפי הגדרת איחוד, לפי הגדרת יחס הפוך, וכן הלאה, או שקילויות לוגיות. אנחנו ראינו הרבה מהכוחות על קבוצות, המבנה טיפה חוזר על עצמו, משתמשים בהגדרות, מגיעים לרמת הפסוקים, עושים שקילויות לוגיות, ואז חוזרים חזרה עם הגדרות לרמת הקבוצות, כמו שראינו יפה בהרצאה 5 וגם 6, גם חזר על עצמו להמשך הקורס, גם עם כל הכפל יחסים בהרצאה 7, אפשר לשאול שאלה, אלעד? כן. לא יכלתי להוכיח את השוויון עם חוקי קבוצות? לא, הרעיון הוא שהשוויון הזה הוא בעצמו חוק קבוצות. אתה לא יכול לשאול עם חוקים אחרים? השאלה, אולי, איזה חוק? אולי. לא יודע, חוקים יותר בסיסיים, כאילו, של הפרש סימטרי. כאילו, נגיד האיחוד, הפרש החיתוך. כל מיני כאלה. זהו, יש פה, אני לא שולל את זה על הסף ממש לא, זה בהחלט דרך לגיטימית, אבל זה היה פוצה פוצה מכוער, נגיד ככה גף שמאל. נגיד, מוכרים איחוד פחות חיתוך, אז כאילו A איחוד B הפרש סימטרי C, פחות A חיתוך B הפרש סימטרי C, ואז את ה-B הפרש סימטרי C גם אני אהפוך. כאילו A איחוד תח סוגריים B איחוד C, פחות B חיתוך C, נראה לי קצת מכוער מדי. אני לא פוסל את זה, שוב, אולי אני סתם מפחד מזה, צריך לרשום, אולי זה נראה סביר כשרושמים, אבל בראש שלי זה נראה לי מגעיל קצת. החלוקה למקרים אולי מרגישה טיפה ארוכה, אבל אלפי לא כזאת ארוכה, כמו שתכף נראה, אם נתפור את זה עד הסוף, ובית היא גם, כל מקרה הוא מאוד פשוט. אז כאילו לעשות הרבה משימות פשוטות, או משימה אחת מורכבת, נראה לי שרובנו נעדיף את המשימות הפשוטות. תודה רבה. ואני אומר, גם כאילו כל אחד מהמקרים, זה מה שעושה פרש סימטרי, מחלק לשני מקרים. בכל אחד מהמקרים גם יש פרש סימטרי, אז שוב זה יתחלק לשני מקרים, כן? גם כאן נחלק לשני מקרים, לא יודע, מה שקורא לזה תתי מקרים או משהו כזה. מה זה אומר ש-X לא שייך ל-B פרש סימטרי C? יש שתי אופציות. ל-A הוא שייך, מסכן. אבל אם הוא לא שייך להפרש הסימטרי, יכול להיות שהוא לא שייך לאף אחת מהן בכלל, נכון?
אם הוא לא שייך לאף אחת מהן, איך יהיה בהפרש סימטרי? לא יהיה. כן, אולי נעשה את זה אחד ושתיים, ואת התתי מקרים נעשה א' וב', או להפך כל אחד ושתיים. רגע. ככה. ככה. פה זה יהיה א', פה יהיה ב'. מתי איבר לא נמצא בהפרש סימטרי? אז לא שהוא לא באף אחת מהקבוצות, או שהוא נמצא דווקא בשניהם, ואז שוב ההפרש הסימטרי לא רוצה. בכל אחד מהמקרים, אני צריך להסביר למה X נמצא פה. ואז גם לחלק את זה לשני מקרים. ולהסביר בכל אחד מהמקרים, למה X נמצא פה. אבל שוב, בכל מקרה זה יהיה מאוד פשוט לפי ההגדרה של ההפרש הסימטרי, יש הרבה מקרים, אז הוא יתתבר בסך הכל לכדי שאלה עם בשר. אז תאמרו לי, במקרה האחד א', אני יודע ש-X שייך ל-A, ואני יודע שהוא לא שייך ל-B. בואו נזמין, כיוון ש-X שייך ל-A, ואני יודע שהוא גם לא שייך ל-B, אוי ואבא, זה ברח לי. נקבל שמהגדרת הפרש סימטרי, whatever, שהוא שייך להפרש הסימטרי, נכון? הגדרה של הפרש סימטרי, אם אני באחת ולא בשנייה, אז אני שייך להפרש. מכיוון שאני יודע שהוא גם לא שייך ל-C, נקבל את זה. הרי הוא נמצא באחת מהקבוצות, שזה A הפרש סימטרי B, ולא נמצא בשנייה, שזו C. אז הוא נמצא, שוב, לפי הגדרת הפרש סימטרי, אני ויתרתי לרשום את המילים האלה פה כל פעם, כי זה יתפוס לנו המון מקום, כי זה קורה כל הזמן. לפי ההגדרה של הפרש סימטרי, הוא נמצא באחת מהן, אבל לא בשנייה. ובסך הכל, אז הוא יהיה בהפרש הסימטרי. ואותו כנראה גם במקרה השני, אם הוא שייך ל-A וגם שייך ל-B, כיוון ש-X שייך ל-A וגם שייך ל-B, לפי ההגדרה של הפרש סימטרי, נקבל שהוא דווקא לא נמצא בהפרש הסימטרי. נמצא בשתיהן, איך יהיה בהפרש סימטרי? וואלה, לא יהיה. אבל עכשיו, במקרה הזה, הוא דווקא כן שייך ל-C. כיוון ש-X שייך ל-C, אז שוב פעם, הוא נמצא בקבוצה אחת, שזו C, ולא נמצא בקבוצה השנייה, שזו A הפרש סימטרי B, אני שוב אקבל את זה. וגם פה, אני אחלק לעוד שני מקרים, מה זה אומר שהוא שייך להפרש, וגם בשניהם, לפי ההגדרות של הפרש סימטרי כל הזמן, אני אוכל להשיג שהוא שייך בסופו של יום להפרש הסימטרי הזה. וכמובן גם בכיוון ההפוך, להסיק מזה ש-X שייך לפה, שהוא נמצא פה. כל הזמן יש פה עבודה לפי הגדרה של הפרש סימטרי, וזה אולי משהו ששווה להכיר. הסגנון הפרחני הזה, שחלוקה לעוד ועוד מקרים, הוא לגיטימי ויעיל. כשמדברים ספציפית על הפרש סימטרי, אפשר לעשות דברים אחרים, אבל נגיד גם איחוד זה שני מקרים, או שאני ב-A או שאני ב-B. אבל הפרש סימטרי הוא ממש שני מקרים מובחנים, מפה ולא פה, או להפך. והוא, בניגוד גם לקשרים האחרים שהם, סליחה, לפעולות האחרות על קבוצות, שמוגדרות עם קשרים יותר לגיטימיים, אני לא יודע הרבה על קשר קסור, נכון? תכלס, מה שצריך להוכיח זה שהוא קשר הזה הוא קיבוצי. זה אנחנו יודעים לעשות, אבל מעולם לא עשינו. ולא יודעים כמה זה בכלל רשום בשקילויות לוגיות, גם בכלל שקילויות יש שם על קסור, נכון? חיתוך ואיחוד, זה אוב וגם, וגם הפרש, זה וגם עם שלילה. משלים זה בכלל שלילה וזהו. הפרש סימטרי, הקשר שמגדיר אותו הוא קשר מעצבן, קסור. אז אנחנו לא יודעים עליו הרבה. קשה לנו לעבוד איתו ברמת האם ורק אם, שכמו שאמרנו הרבה לפני כמה דקות, האם ורק אם זה בעיקר הגדרות השקילויות לוגיות. אין כאלה בנמצא יותר מדי על קסור. לכן בהפרש סימטרי לא מעט פעמים נעדיף לרדת לרמת החלוקה למקרים. זה מה שמגדיר אותו תכלס, נקודה, זה שני מקרים שונים.
בכל מקרה הוא די פשוט בסופו של דבר. וזה אומר, אפשר לסכם את המקרה השני, לא יודע אם זה כזה קריטי, יש שאלות על מה שאמרנו בדקות האחרונות? רק נרשום את המקרים וזהו. לי יש שאלה אלעד, האם להראות רק את אחד מהמקרים האלה היה מספיק בשביל הכיוון הזה? כאילו, אם, בגלל שיצאת מאחד מהם, כאילו היית יכול לעצור שמה? לא. צריך להראות את כל המקרים. אפשר אולי להפעיל שיקולים של המקרה הזה דומה למקרה ההוא, כי זה פשוט אותה הוכחה עם אותיות שונות, או משהו כזה, אבל כל המקרים הם הכרחיים. כי זה הרי אופציות שונות שיכולות לקרות, זה כאילו או שזה קורה, או שזה קורה, או שזה קורה, או שזה קורה. אני לא יכול לבחור שאחד מהם קורה ולהשתמש רק בו, כי אולי הוא לא קורה למישהו אחר. מה שאני אומר פה, גם שוב, המקרים הדומים, וגם כאן, כל אחד מהם, השיקול הוא די אותו שיקול. נגיד משהו כמו X שייך ל-A, ו... סליחה, פה זה לא שייך. אלעד, בתכלס, זה לא שאחד א' וב' מתחברים לזה שהם הפרש סימטרי, כאילו, זה יותר נראה שאחד א' לבד זה הפרש רגיל, כאילו, בגלל שזה נמצא בהפרש הסימטרי של a ו-b, אבל זה לא נמצא ב-c, אז זה כאילו נראה כמו הפרש רגיל. ובב' זה הפוך, זה נמצא ב-c ולא נמצא בהפרש הסימטרי. כן, אז בגלל זה אמרתי, כאילו שזה נראה כמו הפרש רגיל, אחד א' בנפרד ואחד ב' בנפרד. כן, כי הפרש סימטרי זה זה פחות זה, איחוד זה פחות זה. זה שני מקרים, נכון? כן, סבבה, תודה. וגם פה יש כאילו חלוקה לשני מקרים שהיא די דומה. כל פעם אני אומר, אני בקבוצה אחת ולא בשנייה, אז אני בהפרש הסימטרי. אני בשתי קבוצות, אז אני לא בהפרש הסימטרי, כמו שקורה פה. או, אני לא בשתי קבוצות, אז אני גם לא בהפרש הסימטרי. ועל זו הדרך, אז אני שב ואומר, מה שצריך לקחת מפה לדעתי, זה לא הטענה הספציפית הזאת, אלא זה איך לגשת לשאלה עם הפרש סימטרי, לא חייבים. שוב, אנחנו יודעים מעט על קסור, אבל לא שלא יודעים כלום. אבל, מהסיבות הברורות שהזכרנו, בניגוד לקשרים של וגם ואו, שמגדירים את איחוד וחיתוך, שעליהם יש לנו באמת ידע מלוא התנא, הקשר של קסור הוא פחות שם. ולכן כשיש שאלה על הפרש סימטרי, לא יזיק, לא יודע אם חובה, אבל לא יזיק לחלק ככה למקרים ולנסות לטפל בכל מקרה לגופו. ושוב, כל מקרה לגופו לא אמור לצאת יותר משורה אחת לדעת. אז אני לא יודע אם אני כדאי להמשיך פה את האוכחה עצמה, כי זה משחק מאוד מאוד דומה. אז אני חושב שאולי אפשר לעצור פה. שאלות נוספות על מה שאמרנו פה, על ההפרש הסימטרי? אני... יש לי שאלה נוספת ממבחן אחר. יש לי זמן לזה? רגע, לאט, אבל קודם כל, שאלות על מה שעשינו פה? אפשר בקצרה רק להסביר שוב על החלוקה של התתי מקרים, למשל באחד, אני קצת פספסתי. קודם כל, למה חילקנו לאחד ושתיים? זה הבנו? כן. זה הגדרה של הפרש סימטרי, זה בעצם המשולש הזה. אבל עכשיו, גם באחד וגם בשתיים, עושים את המשולש הזה. וגם המשולש הזה גורם לי לחלוקה למקרים. X פה כבר שייך ל-A, זה בכל מקרה, זה מה שקורה באחד. אבל מה זה אומר שהוא לא שייך להפרש הסימטרי? כשאיבר לא שייך להפרש הסימטרי, יש שתי אופציות. או שהוא מלכתחילה לא שייך לאף קבוצה, ואם לא שייך לאף קבוצה, איך יהיה בהפרש הסימטרי? לא יהיה. או שהוא דווקא כן שייך, פשוט לשתיהן. ובגלל שהוא שייך לשתיהן, זה שוב גורם לו להיות לא שייך להפרש הסימטרי. ואז בעצם העובדה שאני לא שייך להפרש הסימטרי, גם נותנת לי שני מקרים. או שאני לא שייך לאף קבוצה, או שאני שייך לשתי הקבוצות גם יחד. הבנתי. שזה שאלות נוספות, חברים. אני
יכולה להיות אינדוקציה מילולית במבחן, שצריך ממש הסבר במילים? אני לא יודע בדיוק מה זה מילולית. כל שאלה פה יש בה הרבה הסברים עם מלל, כמו שאתם רואים. צריך לדעת להסביר דברים, זו השאלה, התשובה היא כן. שאול נוספות על ההפרש סימטרי הזה? אז אם לא, אז אפשר אולי להספיק עוד איזשהו משהו יחסית קצר. מי יציע שם משהו? מי דיבר? יש שאלה מהמבחן לדוגמה. מה? שאלה מהמבחן לדוגמה היא קצרה יחסית, אחד בית. זו שאלה מהחוברת. כן, אבל אין פתרון בדיוק לשאלה הזאת, יש לי משהו אחר, ולא מצאתי פתרון של זה. אפשר להציג. מה? בטוחה בזה? כן, זה כאילו שאלה דומה לה, אבל זה לא זאת, לא יודעת, אם זה מספיק כדי... אם לזה התכוונת שנראה ולא פתרון מדויק, אז אוקיי, יובל. מה זה, מה השאלה? אני אשתף רגע ושאלה. שתף שנייה. אתה רואה פה את שתיים, אלעד? או שזה ארוך מדי? רגע, אני לא יודע, יש דברים שונים, אני הלכתי לאיבוד פה. זה לא המבחן לדוגמה זה. לא, לא, זה משהו, זה אני שיתפתי. שתיים יהיה טיפה ארוך, כן, אלא אם אתה רוצה סתם ספציפי אולי. לא, לא, אין לי משהו ספציפי. אמרתי סתם להיזכר בזה בכלי. אלו, הספקנו היום יחס שקילות, עושים את רגיל, יחס סדר כנראה לא מספיק בו. המבחן לדוגמה... הנה, הוסיפו למוד את הקורסים של סמסטר הבא. מבחן לדוגמה, איפה שמתי אותו? אני משתפת לך שנייה. פותחת את זה בדיוק. זאת אחד בית. בית חמש. מה זאת אומרת? יש את זה, יש את זה בחוברת. אני רואה את זה בעמוד 125, כאילו. המכפלה הקרטזית A כפול B שווה למכפלה הקרטזית B כפול A. אם ורק אם, אחת מהקבוצות ריקה, או שהקבוצות שוות. זה מופיע בחוברת, עמוד 125. אלן. אני ראיתי בחוברת משהו דומה לזה, לא בדיוק. אני יכולה לפתוח לך את זה גם, אבל... אני מסתכל עכשיו על החוברת, עמוד 125, זו הטענה הרשומה שם. זו אותה טענה. מה, איפה שרשום הוכחה א', ב', יש שם כמה הוכחות. אולי אני לא בחוברת הנכונה, יש כמה? כאילו, אני מכירה אחת. החוברת שמופיעה במודל. יש פה הוכחת ב', זה מה שרשום. ב', זה זה? זה, זה זה? ממש זה? בסדר. אלעד. כן. אתה יכול להסביר רגע בשאלה 3-ב-2? במבחן הזה, איך לגשת לשאלה, כאילו, מבחינת האם אני צריך להוכיח או להפריך, כאילו, איך אני יודע לאיזה כיוון לגשת? אז ככה, קודם כל, אם זה היה קל, אז אתם יודעים מה היה קורה. אבל, אין ספק שאם אנחנו לא יודעים זה הוכחה או הוכחה, מה כדאי לנסות לעשות, להפריך? בשתי סיבות. קודם כל, כי זה קל יותר. מה אכפת לי לרשום דוגמאות? ואם עשה לי דוגמה נגדית, אז הצלחתי. יותר קל להפריך מלהוכיח. דבר שני, אם אני רושם דוגמאות ואני רואה שאני לא מפריכות, אני יכול לגשת ולהתחיל את ההוכחה. ואז אני יכול איפשהו להיתקע. כלומר, אני מתחיל, לא משנה מה הטענה, כאילו. לפי הגדרת כך וכך, whatever. לפי הגדרת כך וכך, הגעתי לפה. מכאן ניתן להשיג ש... וואלה, לא מגיע מהסוף להתחלה. כמו שהוא עוד נתקע באמצע. אז אני יכול לעצור שנייה ולהגיד, רגע, פה אני לא מצליח להוכיח את זה. אני רוצה להראות שקורה ככה וככה, אבל אני לא מצליח להסביר למה זה קורה. אז אולי, עכשיו, אחרי שהבנתי יותר טוב, כבר חשב שאני רואה איפה אני נתקע,
אני יכול לנסות להפיק דוגמה נגדית טובה יותר, כזו שאשכרה תפריך, כזאת שהנקודה שאני עכשיו עומד עליה, באמת לא תתקיים בה. ואז אני חוזר לנסות להפריך, ומנסה דוגמה שתיים, ולא מצליח. מסתכל על הדוגמאות האלה שהן גם טובות, והנקודה שאיך שאני כבר כן עובדת, וזה עוזר לי להבין איך אני כן מתקדם הלאה בנקודה הזאת. וככה נראה התהליך המתמטי של הוכחה או הפרחה, מין פינג פונג כזה, בין לנסות להפריך לנסות להוכיח, וכל פעם אבל הניסיון הוא מושכל יותר, כל פעם אני יודע יותר טוב אם יש הפרחה איפה היא יושבת, ואם זו הוכחה כבר התקדמתי עוד צעדים קדימה. אבל מלכתחילה תמיד כנראה כדאי לנסות להפריך, כי שוב, בדרך כלל יותר קל לתת דוגמה נגדית מאשר לרשום הוכחה שהיא קומפלט. אם מישהו רוצה להציע שאלה יחסית קצרה לסיום? אלעד, יש לי שאלה. כן. יכולים לבקש מאיתנו למצוא CNF ו-DNF על ידי, כאילו, על ידי מעברים ולא על ידי טבלת אמת? אני לא אבקש דברים כאלה. אמרתי לכם, הדבר היחיד שחשוב לי שתעשו בדרך מסוימת, ואני דייק יותר, שלא תעשו בדרך מסוימת, זה להוכיח שוויון על קבוצות באמצעות טבלת אמת. אתם רוצים שוויון על קבוצות, או החלה דו-כיוונית, אם אתם רוצים גם חוקי קבוצות, אז בסדר, אבל לא נראה לי שזה יעזור. כמו שאמרתי לכם כבר, לאורך הסמסטר כמה פעמים, זה שיש דברים בדף נוסחאות, זה לא, זה לא טוב, זה פשוט אומר שהם לא עוזרים, לכן מרשים לשים אותם שם. אבל כל דבר אחר, אני לא מגביל, תעשו איך שאתם רוצים. אם זה באינדוקציה, אני ארשום אינדוקציה, אמרתי לכם, כשדיברנו על אינדוקציה, שכשלמדו אותו בבית ספר, הניסוח היה כזה, הוכיחו מאינדוקציה בכל דרך אחרת. ומעולם אף אחד לא ניסה דרך אחרת. אני לא בא להתחכם, באינדוקציה, אני ארשום באינדוקציה, לא כי אני רוצה לעשות דווקא באינדוקציה. אם ראיתם דרך אחרת, כל הכבוד, אלא פשוט כי זו הדרך כנראה הפשוטה ביותר. וכל דבר אחר, הוכיחו איך שאתם רוצים, באיזה דרך שבא לכם, כל עוד זה נכון, כל עוד זה עונה על חוקי הפורמליות ואתם מנמקים הכל היטב כמו שצריך, שחוץ משוויון בין קבוצות עם טבלה. CNF, DNF, תעשו עם טבלה, עשו שבא לכם. אלעד. בוא, יש לך אקו מלחיץ. יש לי שאלה, אני משתף גם מסך. אתה רואה את שאלה א'? כן. יכול להיות דברים כאלה? זה ספציפית במורגן, כן, הזכרנו אותו בהרצאה, אם לא יודעת, זה הרצאה, זה תחילת הרצאה 7, לא? שדיברנו ככה על כמה חורים לסגור. אני אגיד לך מה, גם הרצאה חזקה מאוד דרך אגב. אבל זה נראה לי פשוט משהו מהדף נוסחאות, אז כאילו לא אחרי משהו דף נוסחאות נראה לי שלא תכלסים לכם. תשמע, אני לומד אצל לילה, והיא אפילו לא הראתה לנו את הסמל הזה בחיים. אני לא יודע מה להגיד לך. יהיה בסדר. אני יודע מה להגיד לך, יהיה בסדר. מי שלמד אצלי רוצה לספר לרפאל איך יהיה המבחן? סביר. כולם יקבלו 100? כנראה שלא. המבחן יהיה סביר? כן. אלעד, יש לי שאלה. היום היה לנו תגבור עם לילה, והיא אמרה שבהוכחות, נגיד, על קבוצות ודברים כאלה, לא צריך לפרט על המעברים, נגיד, על פי הגדרת החיתוך או דברים כאלה, לכתוב בין כל מעבר. השאלה אם אתה מאשר את הדבר הזה. כדאי לנמק דברים אלה אם הם ברורים, כן, אבל שוב, מקודם אמרנו, לא יודע, אם A ו-B ו-K זה מספרים שלמים, אז גם A ו-B פחות K מספר שלם, זה די obvious. אבל אם אתם משתמשים עם משהו שלמדנו, שלא ראיתם אותו אף פעם חוץ בקורס הזה, אז תאמרו למה עשיתם אותו. שוב, כמו שהדגשתי גם לך עם הדוגמה, צריך לנמק, לא זוכר בדיוק מה היה הלשון שלי, אבל לנמק היטב כל צעד או משהו בסגנון. על זה אתם נבחנים, כן, הטענה נכונה אני יודע גם בלעדיך. אני רוצה לראות שאתם יודעים להוכיח אותה כמו שצריך. סגור. אלעד, שאלה. כן.
מתי נכון, מתי מותר להשתמש בדברים שקשורים לתקפות של טיעון, בכללים של התקפות של טיעון, לעומת מתי אסור, כאילו, יש מצבים נגיד של, לא יודע, simplification לצורך העניין או משהו כזה. אז נגיד בהוכחה של, של פסוקים, אתה לא תשתמש ב-simplification נגיד, נכון? אני יכול לנסות לעשות, כשדיברנו במצב הזה, השעה 4, לא זוכר בדיוק, על ה-simplification, אמרנו שצריך להיזהר ממנו, כן, כי הוא, מכל כללי התקיפות של הטיעונים צריך להיזהר טיפה, כי כולם הולכים רק בכיוון אחד לכאורה. ואם אמרת עכשיו הוכחה על קבוצות, הוכחה על קבוצות היא דו-כיוונית. אז אם אני מחלק מראש, אני אומר בוא נוכח עכשיו כיוון אחד, ואז נסיים אותו ונעבור לכיוון השני, אז אין בעיה. אבל אם אני רוצה לשמור על האם ורקים, אסור לי להשתמש בכללי כללי עסק, פשוט כי הם לא האם ורקים, הם רק כיוון אחד. זאת אומרת שיש. סימפליפיקשן, רק אני רוצה לומר ספציפית, אמרנו שאפילו יותר מסוכן מהכללים האחרים. כי הוא אומר, מה זה simplification? בוא, תעיף נתונים, אתה לא צריך אותם. תפשט את המשפט שלך. אבל יכול להיות שהנתונים שאתה מעיף הם קריטיים להמשך. ולכן simplification, אפשר להשתמש בו במשורה, מה שנקרא, קומות הכרחיים בלבד. איך כשרגבר רואים בעין, איך זה שאני אעיף כמה דברים, יפנה לי את הדרך למסקנה. אבל בכללי, כללי עסק כולם הם רק חד-כיוונים, אני רוצה להוכיח משהו שהוא אם ורק אם, תוך כדי שאני שומר על אם ורק אם, ולא מחלק לשני כיוונים של אם אז בנפרד, אז אין לי מה לחפש כללי עסק, כי לא עושים אם ורק אם. זאת אומרת שאם יש לי נגיד גרירה לא דו-כיוונית, גרירה רגילה באיזשהו הוכחה שאני צריך להוכיח, מותר לי להשתמש בסימפליפיקשן מצד שמאל, אבל לא בצד ימין נגיד? או לא להפוך לסימפליפיקשן בכלל עסק לצורך העניין? אם זה גרירה אחת, תעשה איזה כלל עסק שאתה רוצה, אם אתה חושב שהוא יעזור לך, כן? אני לא רואה בפועל, בהוכחה מחוץ לעולם תקפות הטיעונים, איך אני צריך להשתמש בכללי עסק, כמובן במובן הפורמלי שלהם. ברור שתוך כדי הוכחה אנחנו משתמשים כמובן בכללי עסק, וגם בכללי שקילות לוגיות, כי הרבה מהם גם מאוד מאוד הגיוניים. כן, הסילוגיזם והמודוס פוננס, לא יודע, כל החברים האלה, הם מאוד מאוד common sense. עושים את זה כל הזמן, מה, אם פי גורר Q וקי גורר P, אז פי גורר P, סליחה, זה יותר נורמלי. פי גורר Q וקי גורר R, מסיקים שפי גורר R. ככה עובדת כל הוכחה מתמטית, אני לא ישר מפי מגיע ל-R וזה שתי שורות, יש כמה שלבים באמצע. זה, אבל אני לא טורח לומר מפורשות, תוך כדי הוכחות של מחוץ לעולם נטו תקיפות הטיעונים, להגיד, שמע, עכשיו עשית תכלס, סילוגיזם היפותטי. למרות שכל הוכחה יושבת את סילוגיזם היפותטי. אז מה שאני בא להגיד, אני לא רואה צורך להשתמש בכלל עסק תוך כדי הוכחה שהיא לא על נטו על תקיפות טיעונים וכללי עסק. וכשנצטרך לעשות עבודה על כללי עסק, על תקיפות של טיעונים, יהיה כתוב לנו מפורש להוכיח את הטיעון הבא, להוכיח את התקפות של הטיעון הבא, או שנצטרך להבין לבד שזה טיעון ולפי זה צריך לעבוד? אם יהיה, אז יהיה רשום טיעון, אבל קשה לי להבין איך נראה משהו ולא נדע שהוא טיעון, כי נראה שם לכל PX, גורר QX, משהו כזה. אנחנו יודעים איך נראים טיעונים כשרוצים לטעון משהו כללי על טיעונים. נראה, משהו כללי, P גורר Q וגם R, משהו יותר. זה לא משהו ספציפי, כמו הפרש סימטרי או קיבוצי. אלעד, אפשר לשאול שאלה? כן. מאיפה אנחנו יכולים להביא תרגילים על תקפות טיעונים עם פרדיקטים? כי ראיתי שיש בספר כמה בחוברת, ויש ממש טיפה ממבחנים ישנים, אבל זה לא כאילו נפוץ כל כך. תראה, כי זה, בוא נגיד, זה רק חתיכה מהרצאה אחת, כן? זה לא הנושא המרכזי של הקורס, מן הסתם יש יותר שאלות על יחסי שקילות. אבל יש בהחלט בחוברת פלוס דברים שמופיעים מדי פעם במבחני העבר, בהחלט מספיק דוגמאות. סבבה, תודה.
זו שאלות למישהו לקראת סיום? טוב, נראה לי שאפשר לסיים, אני אלך לי לשתות עוד מים או משהו כזה. כמובן שהדברים יהיו מוכנים, זה אתם לוקח טיפה זמן, ואני מקווה שבשעות הערב המאוחרות זה יהיה כבר, זה מקסימום. מחר בוקר אני אשלח לכם בוואטסאפ, אני כמובן גם אשים במודל, שוב, מזמין כמה שזה ככל הניתן לשאלות בוואטסאפ וגם במייל, וגם שאר צוות הקורס, משתדל, כמה זה מצליח לנו, אנחנו משתדלים. להיות זמינים לשאלות, כל אחד בפלטפורמה שבה תקשרתי איתו במהלך הסמסטר. רוצה לאחל לכם בהצלחה, שוב אני מזכיר שהמבחן יהיה סביר. אני רק רוצה עוד נקודה אחרונה לשוב ולהזכיר. זה כנראה יקרה לצערי, אבל אתם 400 פלוס סטודנטים, למישהו תהיה כנראה בעיה טכנית כזו אחרי מהלך המבחן, נפל לי אינטרנט, נפל לי הבית, הורים שלי אחים וכיוצא בזה. אין לנו שום יכולת. לטפל לנו, בצוות הקורס האקדמי, מה שנקרא, לטפל לבעיות כאלו בזמן הזה. היה לכם איזשהו מפגש, כמו שסיפרתם לי, עם משה, לא יודע עם מי, שהסביר לכם כל הפרטים הטכניים, אמור להיות לכם איזה טלפון או משהו כזה של תמיכה טכנית, בזמן המבחן, אז תראו רק שאתם יודעים שזה קורה, ואתם יודעים לנתב את השאלות שלכם נכונה, שאלות מתמטיות על המבחן, אלינו בכתובת המייל שתפורסם, ותופיע גם על תופס את המבחן, ושאלות טכניות, אל איך אני מגיש את הדף הזה, ונפל לי המודל, התקלקל לי הזום, הלך לי המחשב, אל מי שצריך לפנות אותם שאני אישית לא קרדה מי זה, אבל בהחלט יש כתובת כזו. אז שוב, שמור על עצמכם, תהיו לי בריאים, אני גם משתדל לקיים בעצמי את איחוליי, ונפגש מיילית בזמן המבחן, כבר סמסטר הבא, בבדידה 2. ועד אז יהיו שלום. תודה רבה, תודה רבה, תרגיש טוב, ביי, תודה רבה.